בעיירה קטנה ונידחת חיו שני נערים יוצאי דופן, שונים מכולם ושונים זה מזה. האחד, שמעון, עיוור מלידה, פניו עדינים, קולו שקט, נפשו מלאה צלילים וריחות במקום צבעים וצורות. השני, יצחק, פיסח ברגליו, גופו כבול למקומו, אך רוחו סוערת וחריפה כתער. אחר הצהריים, כשהרחוב נרגע, הם היו יושבים על הספסל העץ השחוק שליד בית הכנסת הישן. שמעון הקשיב לציוץ הציפורים והרגיש את החום בקצות אצבעותיו. יצחק היה מביט באנשים שעוברים, שקטים, מהירים, עסוקים, בעוד שהוא עצמו תקוע, לחוד בגוף סרבן. בעיירה לא ראו מהם חלק מהזרם, לא קראו להם ללימוד, לא רצו לשוחח איתם, אבל הם מצאו אחד את השני. במשך השנים הפכו לצוות. שמעון נשא את יצחק על גבו, ויצחק היה לו לעיניים. יצחק הוביל את שמעון דרך סמטאות צרות, הזהיר ממדרגות צדוקות, הפנה אותו ימינה כשעברו עגלות, ושמעון לימד את יצחק להקשיב לשקט, לזהות רגש בקולו של אדם. הם למדו להביא יחד מים מהבאר, לקנות לחם, אפילו לעבור את הנהר הקטן על קורת עץ. אחד רואה ואחד הולך. בלילה אחד סוער, כאשר רוחות חורף יללו בין הגגות, נשמע לפתע פיצוץ עמום, צעקות, קולות ריצה, אש פרצה מהפינה הדרומית של העיירה. להבות שרפו את הגגות של הבתים הישנים, כמו חיה פראית. העיירה בערה, כל אחד תפס את מה שיכול, ילדים, מגילות וברח. אבל בתוך בית קטן מעץ, בשכונה האחורית, ישב שמעון לבדו. הוא לא ראה את האש, הוא רק הריח את העשן. בהתחלה חשב שזה תנור, אחר כך שזה השכן. ורק כשהחום הפך לבלתי נסבל, הבין, זה הגיע אליו. הוא נעמד, גישש, אך הכל בער. הדלת ננעלה מהחום, החלונות חרכו את האוויר. הוא צעק, אך קולו נבלע בתוך העמולה שבחוץ. באותו רגע, במרחק כמה בתים, יצחק כבר ידע, הוא שמע את הקריאות. הוא הבין ששמעון לא הגיע, רגליו לא נשאו אותו, אבל ליבו דחף אותו הלאה. הוא זחל, בידיים, בברכיים, גרר את עצמו על הרצפה הקפואה. כשעמד מול הבית הבוער, צרח את שמו של שמעון שוב ושוב, ואז באותו הרגע, שהיה כמעט על טבעי, שמעון ענה. יצחק ידע מה צריך לקרות, הוא עשה את זה פעמים רבות, רק שהפעם זה היה בתוך אש. שמעון גישש עד שמצא את גופו של יצחק בכניסה, הרים אותו על גבו, בער כולו, נחנק, מדמם, ויצחק כיוון אותו דרך העשן. שמאל, עכשיו ימינה, עוד צעד אחד, עצור, הקורה נופלת, עכשיו רוץ. שמעון לא ראה, אך שמח. יצחק לא הלך, אך הוביל. וכך, שהכל סביבם קרס, הם פרצו החוצה אל תוך לילה בוער. למחרת, כשהעשן עלה מעל העיירה, ושאריות אפר התפזרו ברוח, ישבו השניים זה לצד זה, על גזע עץ שנפל. חבולים, מותשים, שותקים. והעיירה הזאת, שלא הבחינה בהם עד אז, הביטה, ופתאום בתוך האפר, ראו גיבורים. שיתוף פעולה אמיתי, הוא לא לעזור, הוא להאמין שהשני הוא חלק ממני. רק אמון הדדי הופך את החולשה לעוצמה.